אני לא יכול לראות את עצמי. אין כלום. ואז נוצר פוטנציאל אינסופי. והפוטנציאל אינסופי נוצר משהו. עכשיו, אם אתה עומד במשהו, אתה אומר, אני עכשיו טוב לי או לא טוב לי. אם אתה הולך לכלום, אני לא יודע מה הייתי. אבל אם אתה מסתכל על המצב שלך, מהפרספקטיבה של פוטנציאל אינסופי, אז אתה לא רואה רק את עצמך, אתה רואה רק את עצמך, כאילו, אתה לא רואה רק את עצמך עכשיו, אתה רואה את עצמך עכשיו, אבל אתה כאילו רואה, הנה אני אוכל, הנה אני שותה, הנה אני טייס, הנה אני, וכאילו, ואני, זה רק אחד מהאופציות ברשימה של האופציות. כאילו, תדמייני את כל האופציות, הנה זה אחת מהאופציות. זה לא כאילו, הנה יש פה עולם. מה זה לא משנה? יש הכל בכל מקרה. זה לא יש פה עולם. הנה יש פה עולם, אין פה שולחן. כי אז אתה מסתכל על זה רק מהמקום של כרגע אני לא רואה. אבל אם אתה הולך טיפה צעד אחד אחורה, אתה רואה את השולחן, אבל אתה רואה את לידו גם את הכל. אתה יכול להשלים, איך אומרים, השלם את החסר, דמיין, אתה רואה הכל. כי מצד האופציה, אם אתה מסתכל על זה מצד האופציה, אז אתה אמור לראות הכל. כי אתה לא רואה את עצמך כנפרד, אתה רואה את עצמך כאופציה בתוך רצף. נגיד, כשאת מסתכלת על הקיר, את כאילו אומרת, קרה ויש פה קיר, אבל את רואה את זה כאופציה. אומרת, אני רואה את זה, כשנגיד אני רואה את זה כאופציה, פרושה אני רואה את גם את שאר הדברים. רק אופציה אחת. כן. לא, ברור שזה רק אופציה אחת, אבל את רואה ליד זה את שאר הדברים. עכשיו, ואם את הולכת עוד צעד אחד אחורה, אז את לא רואה בכלל את הפיצול. אני לא יודעת שום דבר, אני אפילו לא רואה, אני אפילו לא רואה את האופציות. מה אתה רואה שם? כלום. אפילו לא את עצמך. עכשיו, בשביל הסיפור, אז ברמה המדעית, יש את התיאוריה של יקומים מקבילים, שמה שהם טוענים במחקרים שלהם, הם בסוף יגלו את זה במוקדם או מאוחר, אז הם טוענים, שכמובן שזה חלקי מה שאני מסביר כאן, אבל בתיאור הם טוענים שכל פעם, מה תורת הקוונטים אומרת, לפי מה שהם מבינים שהיא אומרת, הם מבינים שתורת הקוונטים אומרת, שלפני שתורה משהו, הוא נמצא באינסוף מקומות. כל דבר. אתה מסתכל, לפני שהסתכלת, זה היה באינסוף מקומות. אז הם אומרים, כשהסתכלת, יחליט להיות פה. ואז הם אומרים, ומה קרה עם האופציה השנייה? אז יש תיאוריה שאומרת, אתה יודע, וכל פעם שאתה מסתכל, גם נוצרים שני עולמות. לפי סך כל האופציות. כאילו, מה שנקרא, הגל, או מה שזה לא יהיה, קורס לאינסוף אפשרויות. ואתה אחת מאפשרויות. זאת אומרת, כל הזמן קיימות כל האופציות בכל מקרה. אתם נגיד שאני מראים את זה, עכשיו יש שתי אופציות, לא שאני ארים את זה יותר, לא שאני אעשה את זה לפה, שאני אעשה את זה לפה. מה שהם טוענים, כשאתה עושה ככה, עכשיו היקום מתפצל לאין שוף. כי ביקום אחד עשית ככה, ביקום אחד עשית ככה, ביקום אחד עשית ככה, כל יקום משהו אחר. אתה כאילו מתפצל כל הזמן אין שוף, והם טוענים עוד דבר שלפני שעשית ככה, גם היה באין שוף. מסקנה. אתה טיפה שלושה צעדים קדימה, הכל קיים כל הזמן, ואני אחד מהאופציות. הנה הולך עוד צעד אחד אחורה, אין הבדל בכלל בין מה, בין האופציות ואז אין שום דבר. מה הבנת? שבעצם אבל תחדדי שאת מסתכלת על הדבר הזה לא מתוך מקום של אני אחרי האופציה אלא אני כאופציה. זה לא הנה יצא מכוח אל הפועל אלא אני עדיין בשלב של האופציות. אם נגיד אנחנו לוקחים את זה לזוגיות באנלוגיה לשאלה שלך, אז זה לא אני רוצה רק את האופציה הזאת, זה אני הולכת אחרי האופציה הזאת, אבל מתוך המקום שאני עדיין רואה שזה רק אופציה. יש, אני חושבת שאני חייבת לעבוד, חייבת זוגיות, אז אני רודפת אחרי זה. ויש, נכון, אני רוצה זוגיות, אני רודפת אחרי זה, אני אפילו אוכלת ושותה, וגם אופציה שאני לא יכולה, אוכלת ושותה, אבל אני רואה את זה כאופציה, אני עושה את זה בפרספקטיבה של יש אופציה כזאת או יש אופציה כזאת. עכשיו אתה לדוגמה. נגיד בן אדם אומר, יש אופציה שאני אתעסק בתקליטים, יש אופציה שאני כדורסל, יש אופציה שאני אעבוד, יש אופציה שאני אנוח. עכשיו אם בן אדם חושב שכשהוא עושה משהו הוא חייב לעשות את זה, אומר, אם עכשיו אני עובד אז אני רק עובד.
אז הוא לחוץ, מה, אני רק אעבוד? מה עם שאר האופציות? אם עכשיו אני נגן בגיטר, רגע, מה עם שאר האופציות? מה, אני לא יודע מה זה שאר? לא יודע, אז הוא לא עושה לו את זה ולא את זה. בדרך כלל. או שהוא עושה, אז הוא מוחזב שהוא לא עושה דברים אחרים. אבל מה שאני אומר, זה תעשה את מה שאתה עושה, אבל אל תסתכל על זה מתוך מקום. עכשיו, אם כשאתה עושה את הדבר, נגיד אתה בוחר לעבוד בזרוק מקצוע, אתה בחור. נגיד אתה אומר, אני אעבוד בתור שף. דוגמה. עכשיו, אם אתה מרגיש טוב רק בגלל שאתה שף, אז אתה אומר, רגע, אולי אני מפספס להרגיש טוב בגלל משהו אחר. אולי אני מפספס משהו אחר, אולי אני מפספס משהו אחר. אבל אם אתה אומר, הטוב שלי הוא מבפנים, שווה. ואחת מאופציות זה להיות שף. אז אני יכול להיות שף. אבל אני לא תלוי בזה. כי אם אתה חושב בראש, אני, איך אני אהיה מאושר? אני אהיה שף. אתה מה זה מפחד? אתה אומר, ואולי אני אהיה מאושר, ואולי אני אהיה מאושר, ואולי אני אהיה מדוכה. אז אתה לא, בסוף אתה גם לא שף, אתה גם מדוכה. אבל אם אתה אומר, אני אהיה מאושר מבפנים בכל מקרה. ועכשיו יש אופציה להיות שף, יש אופציה כזה, יש עוד מה בא לי. בוא נוכל, מה זה משנה, הכל טעים באותו מידה. אתה יכול להגיד הכל מה באותו מידה, זה לא משנה. אבל זה שווה, אני יכול לזה, יכול לא לעשות. מה אתה מבין? רק תראו שבסוף הכל מתחבר, כאילו הרמה של האופציות מתחבר אפילו לרמה של הבחירת מקצוע. אם אתה אומר, אם אתה מפריד את הדבר, את הבפועל, יש בכוח ובפועל, אם אתה מפריד, אתה אומר, לא, זה פוטנציאל וזה ממשי. אז אתה נאחז בממשי, ואז אתה אומר, רגע, אבל מה עם כל שאר האופציות שהפסדתי? אבל אם אתה אומר, לא, מקור הכוח שלי הוא בראשון, שווה. אז אני שואל פצק, אתה פצק, אז אתה לא מפסיד את השאר. כאילו, אם אתה הולך לעבוד כטבח, אבל אתה חווה את זה כדבר אופציונלי, אז טוב לך. אם אתה חווה את זה כמחויב רע לך, מה זאת אומרת? אם אתה אומר, אני אהיה שף, זה מחויב שאני אהיה שף, כי אם אני לא אהיה שף, אני אהיה אומלל. אז אתה אומלל. אבל אם אתה אומר, אני אהיה שף, כי אני רוצה להיות שף, ולא מחויב שאני אהיה שף, כי גם אני לא אהיה שף, אני אהיה מאושר. זה רק אופציה שאני אהיה שף. אני יכול להיות מאושר גם בלי להיות שף, גם בלנוח הבית. אני יכול להיות מאושר גם בלי להיות נכה, חולה, גוסס. זה רק אופציה לעשות את זה. אז אתה עושה את זה למקום של אופציה, יש לי בחירה לעשות. ואם אתה אומר, אני רק, אם אתה אומר, אני מחויב לעשות את זה, אז אתה לא רוצה. אתה מצומצם. אם אתה אומר, אני יכול לעשות את זה, מה הבנת? ואם אתה חושב שאתה חייב לעשות את הדבר, אז אתה אומר, כי אתה כל הזמן מפחד. אתה תלוי. ולא רק זה, אתה גם מפחד, אולי אני מאבד משהו אחר. אולי אני מאבד משהו אחר. אולי זה פחד. אולי יש משהו יותר טוב. כן. כן? מה הפתרון? לנסות מה? דברים. אבל מה המקור הכוח שלך צריך להיות? מהראשון. שטוב לי. מהמקום של השווה. מהמקום של השווה. אפילו אל תגיד טוב לי או לא טוב לי. תגיד, אני שווה לי. עכשיו יש אופציה לעשות, יש אופציה לא לעשות. אל תיכנס אפילו לטוב או לא טוב. תיכנס לטוב או לא טוב, הסתבכת. תגיד, לא טוב, לא רע. שווה לי זה. אל תגיד כלום. שטוק ותעשה מה שאתה רוצה. טוב, את הבנת את התשובה? הבנו, אתה נעשה? עכשיו אני אחדד את זה עוד פעם. אם בן אדם באמת בטוח שזה אחד, באמת בטוח בזה, אז הוא לא באמת ממהר. לאיפה אתה צריך להגיע? זה שם, הנה, אתה אומר איפה אתה רוצה להגיע. מה אתה רוצה? את רוצה את נשואה? הנה, את נשואה, את לא רואה. מה את מפחדת? להתגרש? הנה, את גרושה. מה את מפחדת? מה את רוצה? את מפחדת למות מחר, הנה, בעולם הזה את מתה מחר. מה שאת רוצה קיים כבר. לאיפה אתה רוצה להגיע? לאיפה אתה, מה אתה צריך להספיק? יש לזה בכל מקרה זה קיים. אבל אם היית מספיק חכם להבין את זה, אז לא היית עושה שום דבר. אז היית חווה את זה. אם היית מספיק חכם להבין את זה, אז היית חווה את זה. אז לא היית חווה שום דבר. כי אם אתה תחווה את כל הזמן הכל, אז אתה לא חווה שום דבר. אז כדי שתוכל לחוות משהו, אתה צריך להיות טיפש. צמצם. צמצם. אז אתה אומר, לא, מה פתאום, אני לא שם, אני צריך להגיע לשם. שוכח, שוכח, הולך. נכון, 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 נכון. נכון, הבנו את תקלטו, זה שאתה מגיע למצב שאתה באמת רואה את עצמך בדבר ההוא הבא.
כאילו, נגיד שאתה רוצה משהו, נגיד, את אומרת, אני רוצה להצליח בקריירה, לא יודע מה, ואת רואה, הנה, זה קיים עכשיו, מה אני צריכה? הנה, הוא ביקום השני כבר עושה את זה. למה אני צריכה להתאמץ אם אני כבר ביקום השני מצליחה לעשות את זה? ונגיד שיש לך איזה בעיה, ואת אומרת, נמאס לי מהבעיה. את אומרת, אבל בכל מקרה אני אשאר איתה. הנה, אני נשאר לי את השם. וגם אז לדוגמה, מהפרספקטיבה הזאת, גם לא שייך להתאבד. איפה אתה מתאבד? אתה עובר ממצב למצב. אלא מה? שיש גם את הפרספקטיבה שאתה לא מבין את זה. אז אתה כן מתאבד. יש את כל הפרספקטיבה. יש את הפרספקטיבה שאתה מבין שזה אחד. בתוך כל האינסוף צורות, יש צורה שמבינה שזה אחד, בצורה שלא מבינה שזה אחד. יש גם את זה, יש את הצורות. יש את כל הצורות. ויש צורה שעדיין שואלת מה התכלית, ויש צורה שאומרת מה זה מה התכלית, יש הכל כל הזמן, וזהו. נכון. יש אחד שאומר, מה התכלית, מה התכלית, מה אני אעשה, מה אני סתם חיים, לא מתאים לי. בכלל, של הכל. אבל זה שקר מה שאת אומרת, למה? כי אין לך מה אני תכלית. אם את מרגישה טוב, לגמרי זה לא מעניין. כאילו, מה? אז בשביל מה? מה התכלית שלך? לשבת על הכיסא ולשאום בשביל מה? זאת התכלית. לא מתאים לך התכלית הזאת? נשאר ברצות, לא מתאים לך. אני אלוהים אומר לך, אתה מה התכלית שלך? כל המשבת ולשאול, מה התכלית? מה התכלית? זה התכלית. תראה, אנחנו צריכים בשחקנים הכל. אנחנו צריכים שיהיה לנו הכל. ישבנו, חשבנו, חשבנו, אמרנו, אנחנו צריכים מישהי שתשב כולם ותשאל, מה התכלית? מה התכלית הזאת? אמרנו, טוב, למי ניתן לתפקיד? לא. זאת התכלית שלך. זה כמו אחד הורים, מה התכלית שלך בסרט? התכלית שלך בסרט זה לעמוד ולהסתכל לשם. זאת התכלית. אנחנו מנהלים את העולם, אנחנו צריכים מישהו שיעמוד וישאל, אבל מה התכלית? מה התכלית? נתן לך את התפקיד. לא, לא מתאים לי התכלית. אתה אמרת כל הזמן היורים, מי אמר שיש היורים? תכף נתן לך לתשובה בנפרד. אנחנו כל זה בפני עצמו. בסדר, נסיים את הנושא הזה, נעבור לנושא הזה. את מבינה מה אני אומר? את לא מוכנה לקבל את זה, שרצון האלוהים, שזה יהיה התכלית שלך. זאת אומרת, אני מתמרדת, אני לא רוצה את התכלית הזאת, לא מתאים לתפקיד, אני רוצה תפקיד אחר. איזה תפקיד את רוצה? לא, אני פשוט מבינה, כאילו... מה התכלית? תראי, אלוהים אמר, אני רוצה לברוא עולם. ברא, אמר, אני רוצה לשים אותך פה, שם אותך פה, מה למה התכלית? זה מה שהוא רוצה, זה מה שהוא עושה, מה זה מה התכלית? מה זה מה התכלית? זה מה שהוא רצה. התכלית זה שהוא יעשה את מה שהוא רוצה. הוא רצה והוא עשה. זאת התכלית. זה לא מספיק טוב. אני צריך עוד סיבות. אני אוכל כי אני רוצה. למה צריך עוד סיבות? למה אתה ישן? כי בא לי לישון. אני צריך עוד... מה, זו סיבה לא מספיק טובה? זו הסיבה הכי טובה. אם אתה מתחיל לתת סיבות אחרות, סימן שאתה לא באמת רוצה את זה. למה אני עושה? כי זה מה שאני רוצה. זו הסיבה הכי טובה. מבינה? מה התכלית שאת פה? שאלה אם רוצה שתהיה פה. הוא אמר, אני עכשיו רוצה שמישהי תהיה פה. שם אותך פה. גם אם הוא יגיד לך תכלית, תמיד תשאל אותך בלמה ככה. עכשיו, השאלה נשאלת היא, אבל למה הוא רוצה את זה?